אז חשבתי לעצמי איך אפשר לעשות את זה קצת אחרת. הייתי רוצה לחשוב על הקורס כמו טיול. אז כשמטיילים, נגיד לפריז או צ'יאנג מאי או ירוחם, לא משנה, יודעים על כמה דברים מרכזיים שרוצים לעשות, יש את האטרקציות הגדולות ובשבילם באים, ובקורס כזה חייבים להיות התרגילים, משהו שיודעים מראש שאם עושים את הקורס אז בוודאות יודעים להכין, ואלה חייבים להיות דברים שעושים חשק. אז זה צריך להיות משהו שעוזר קצת להעלות לפני השטח את הניצוץ של אהבה לתכנות שאני חושב שיש בכל מי שעוסק בזה, אבל לא תמיד קל למצוא אותו מעבר לכל הציפיות מעצמנו והשאיפות והלחצים והעומס והחיים. זה נכון גם לתלמידים של הקורס, אבל גם למורים שאחר כך מלמדים לפי הקורס הזה. גם להם זה צריך להיות מעניין וכיפי, וגם הם צריכים שהתלמידים שלהם יהיו בתוך מה שהם עושים. וזה נכון גם לעצמי, אם אני הולך עכשיו לבנות קורס כמה שנים, וגם לי זה לא הולך להיות כנראה קל, אז לפחות שהוא יהיה סביב הניצות. אז יש את טיק-טק-טו, שזו הרחבה של איקס עיגול, וזה משחק פשוט שאפשר לממש בלי אמצעים גרפיים מיוחדים, כבר בפרק 2. ואז בפרק 3 אנחנו לוקחים את מה שהכנו ומרחיבים אותו, מכינים שחקנים אוטומטיים שמתחרים ביניהם בטיק-טק-טו. בפרק 4 לומדים לעבוד עם ספריית משחקים קטנה בשם דנו גיימלב, שמאפשרת ממש להעלות רמה במגניבות ולהכין את בריקר. בפרק 5 אנחנו מקבלים עוד כלים שמאפשרים להוסיף לבריקר את כל האלמנטים שהופכים אותו למשחק מהנה. ואז ב-6-7 אנחנו עובדים על האסקי ארט, ובפרק 8 מסיימים משהו ייחודי. אז עדיין נשארת השאלה של המדיום, איך מעבירים את התכנים שצריך בשביל להכין את הפרויקטים האלה. אז עלה הרעיון של מירי, שרוצה לכאורה לקחת את הצעד הבא שלה בתכנות, ושהיא תלמד כמה נושאים, כל אחד עם אופי שונה ומטרה שונה. אז בשביל ללמוד על המנגנונים הבסיסיים בתכנון מונחי עצמים, למשל מה זה עצמים, היא לומדת ממוק שהיא צופה בו בעצמה, היא צופה גם במוק בשביל ללמוד עוד על עיצוב תוכנה. וכשהיא רוצה להשתפר בג'אווה, או לרכוש מין כלים מעשיים יותר בתכנות, אז היא צופה במדיום ששאול מעולם היוטיוב והטוויץ'. בתמונה הזו, מרכיב שהיה קצת חסר זה עוד משהו שיאפשר למירי להשלים פערים בהבנה שלה, והתשובה כאן הייתה דיאלוג עם אנשים שהיא מכירה. וזה בסיס שעליו הרגשתי שכבר אפשר להתחיל לבנות קורס.